20 בדצמבר 2008. לכבוד הגברת טל ניצן, שלום רב. מכתב זה אלייך הוא כדי להביע הערכה לפועלך לאורך השנים, שאחר אודותיו אני עוקב בשקיקה ובהערצה, וכן כדי לבקש מענה מצידך לבקשתנו לקבל ספרים כתרומה לספרייה שלנו, שחסרה מאוד ספרים בעברית ובאנגלית, עם היעדר תקציב ועם היעדר אפשרות וגישה ישירה לחנויות ספרים מתוקף היותנו אסירים. בקשה זו מופנית אלייך במיוחד, מאחר והספרים המבוקשים הם מיוחדים, עד שחשבנו כי אין בפנינו אלא לפנות אלייך בפנייה אישית ולבקש את התייחסותך. בעוקבי אחר יצירתך התרשמתי קודם לכל מהשירה, ואותם ספרונים נבקש ולהם נייחל, דומסטיקה, ערב רגיל וקפה השמש הכחולה. מהעריכה את כתב העת אורות, שעותקים ישנים ממנו התקבלו בברכה, והם שיעשירו את הספרייה שלנו, וכן מהשיחות עם ציפי גון גרוס באותה תוכנית רדיו מכובדת, בה בהחלט הרשמת מאוד בהצגת שירה מתורגמת, ובשיחה ערה ומעניינת אודות הספרות, ובמיוחד התרגום שאת עוסקת בו, ומבוקשנו בעניין זה הוא. לקבל תרגום שלך ליצירה כלשהי לעברית, ואת המקור שלה באנגלית, וזאת כדי להתוודע למלאכת התרגום וללמוד אותה ממך כפי שהתבטאה והתגלמה בעבודה שלך. וכן הספר טירוף, שבתרגומך לעברית מספרדית, שכמובן אין אנו מבקשים את הנוסח הספרדי, אלא העברי בלבד, שככל הנראה הוא מהמם עד כי הדבר הותיר את המבקר פאר פרידמן קצת מטורף, כפי שדיווח על כך במעריב. ולבסוף נתרשמתי גם נתרשמנו מתמונה שלך שאיתרה פערה את הגיליון של ספרות מעריב, תמונה ששמחתי מאוד לראות. אני תקווה גדולה שמכתב זה יגיע לידייך, והוא גם יזכה להתייחסות החיובית ביותר ולהיענות ברוח טובה לתוכנו המפורט. וכן אני מבקש לראות במכתב זה כהזדמנות טובה ליצירת קשר, שאת שימורו והימשכו אני אשמח לקיים. נון ב' הספר מסיבה של אחרים, לא הבנתי מאיזה שפה הוא תורגם לעברית ומה תוכנו, אך אשמח לקבל פרטים אודותיו. כמו כן, אשמח מאוד לקבל את הספר של יזהר חיר בית חיזאה, אף אם היא מהדורת יד שנייה. בתודה ואיחולי ברכה והצלחה,